היי אורית, אנחנו עכשיו סיימנו שיעור שדיברנו על פחדים, וניסינו ככה לענות על כל מיני שאלות שעולות לחברים וחברות בבית שלהם עכשיו, בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, ופתאום ראינו ממש בסוף הפגישה שעלתה שאלה שלא הספקנו לענות עליה. אז בואו נדבר על זה עכשיו, נראה אם אנחנו יכולות לתת לזה מענה, ובעזרת השם נשלח את הסרטון הזה שיגיע לאותה אימא, אני מקווה שזה יגיע לאותה אימא ששאלה. אז השאלה הייתה, אולי נקריא אותה רגע, נקריא אותה ממש כפי שהיא שאלה אותה. דפנה שאלה, אשמח לדעת מה עושים עם ילדה שמפחדת להיות בחוץ, גם למרפסת הבית היא לא מוכנה, אני מניחה שהיא לא מוכנה לצאת, מפחדת מאוד מהאזעקות, אנחנו כמשפחה בכלל לא לחוצים ולא מראים לחץ לילדה, הילדה חוותה כנראה בתחילת המלחמה עם המשפחה שלה הרבה אזעקות בדרום, איך אפשר להסביר לילדה שניתן לצאת החוצה? אז אני מבינה שאם השאלה הזאת נשאלת, זה מדובר בילדה שבעבר כן הייתה יוצאת, כלומר, זו ילדה שהייתה כן רגילה לצאת החוצה, וכתוצאה מחוויה שהיא חוותה, בפרשנות שהיא פירשה על המציאות שלה, היא עכשיו מפחדת מהאזעקות, ולא מוכנה לצאת החוצה. מה היית עונה? מה דעתך? אני הייתי קודם מסיבה את תשומת ליבנו לסוף של מה שנאמר שם, איך אני מסבירה לה. שאני חושבת ואני אומרת איך אני מסבירה לה, או איך אני, כביכול מה אני רוצה, איך אני מוציאה את הילדה. זאת אומרת, יש פה איזושהי בעיה. יש בעיה בילדה, יש בעיה בהתנהגות שלה, בהתנהלות שלה, בעיה שמלחיצה אותי, גורמת אולי גם לי לאיזשהו ערעור. אז איך אני, כן, איך אני כלומר מתקנת. שאת כאילו בתפקיד עכשיו צריכה להוציא לילדה יש בעיה שהיא לא מוכנה לצאת החוצה, והתפקיד שלנו עכשיו להוציא אותה מהבעיה. ואני אומרת, רגע, אולי בכלל, בוא נחשוב על זה שנייה אחרת. אולי לילדה, בסך הכל אין פה בעיה, הרי יש לנו מנגנון מאוד מאוד בריא של פחד, של הסקת מסקנות, של לשמור על עצמנו. הילדה, אם אני מבינה מה שלה, הייתה בדרום. בדרום היו אזעקות אחת אחרי השנייה. והדבר הכי הגיוני, מה אתה עושה? אתה לא יוצא החוצה, לא יוצאים כשזה קורה, נכנסים לממ"ד, נשארים בתוך הבית, וככה אתה שומר על עצמך. אז נכון שהילדה כבר לא נמצאת שם, אבל אני הייתי מסתכלת איזה יופי, כאילו איזה ילדה חכמה, ואיך היא הסיקה מסקנה שאנחנו נמצאים בתקופה מסוכנת, ובחוץ זה פחות בטוח עכשיו, ואיזה מנגנון בריא של לשמור על עצמי, ולרצות להיות שמורה, ועדיף עכשיו להיות בפנים, זאת אומרת ישר, לא הייתי ישר לוקחת את זה למקום של וואו וחרדה, ומה יהיה הלאה, זאת אומרת ישר, בדרך כלל שקוראים דברים אנחנו כבר חושבים מה יהיה הלאה, אנחנו פה, אנחנו כאן, אנחנו עכשיו, שומרת על... ההתנהגות שלה כרגע היא דווקא התנהגות הגיונית. אבל מה קורה שאין אזעקות? כי בסוף, נגיד שיש אזעקה, אז זה הגיוני להיכנס הביתה ולהיכנס לממ"ד ולהישמר. זה הגיוני. אבל מה קורה אם הילדים עכשיו לא יוצאים החוצה, כי מפחדים שתהיה אזעקה? כאילו, עצם האזעקה מהווה עבורם איזשהו איום, ואז את רואה שגם, כשאין אזעקה הם גם לא יוצאים, וכשיש אזעקה הם גם, כאילו הם מפחדים לצאת. מה את אומרת אז? אני חושבת שבאמת אחרי שעשיתי לעצמי קצת סדר בראש, והרגעתי את עצמי קודם, שאני לא חושבת שיש משהו לא בסדר עם הילדה שלי ומשהו פה לא תקין, אז מתוך שקט ומתוך רוגע אני יכולה לבוא ולברר איתה, אני יכולה לבוא ולפתוח שיחה, שלא כבר בא ממקום של בואי אני אסביר לך, אני יודעת יותר טוב ממך, מה עכשיו צריכים לעשות, או אני צריכה להציל אותך מאיזשהו מצב לא נעים. שיחה במקום רגוע, ואני יכולה לתת דוגמה שאני גם שמתי לב שהתחיל כל האזעקות, אחד אחרי השנייה, גם אצלנו היו די הרבה, אז ככה ראיתי שהבת שלי רועדת, ושמתי לב לפחד, שמתי לב לאיזשהם תגובות שבסך הכל גם, וישר עצרתי, ואמרתי לעצמי תגובות הגיוניות, תגובות לא נעים כאימא לראות את זה, כן? אבל תגובות הגיוניות, תגובות תואמות מצב, גם אני, בוא נודה על האמת, ואני בכלל לא במקום שמה יהיה הלאה, ואיזה טראומות בכלל לא הולכת לשם. ואחר כך מתוך הרוגע, אז ניסיתי להבין כאילו מה, קצת לשמוע, לדבר בשיח של ילדים, ומה שהבנתי מתוך השיח, זה שהם מפחדים מהאזעקה. שבאמת, מהאזעקה עצמה כאילו? כאילו אנחנו כמבוגרים לוקחים דברים נורא כמובן מאליו, הכל ברור לי, אבל יש ידע, עולם שחסר להם, והפחד של שני הקטנים היה מהאזעקה, זאת אומרת יש אזעקה, ואז אנחנו רוצים
אז מה ההיקש? כאילו יש אזעקה, אזעקה מסוכנת, רצים מתחבאים מהאזעקה. שעצם ההזקה היא הסכנה. עצם האזעקה היא הסכנה. כן. ואז הסברנו גם בעלי, כאילו, הסברנו להם שבעצם האזעקה היא בשבילנו. קודם כל שהאזעקה היא שלנו, שאמרנו להם האזעקה היא שלנו. שההזקה היא לא מסוכנת, היא התראה. היא ההתראה, היא הכוחות שלנו, האזעקה באזור שלנו בעצם אומרת לנו שעוד דקה וחצי, עוד 90 שניות, יש פה סכנה. אז האזעקה היא דבר נורא, היא מאוד מאוד טוב, אזעקה היא לא עוזרת לנו. מפחידה, היא איתי ביחד. כן, היא איתי, היא בשבילי, ואז באמת שמתי לב שמפלס החרדה ירד, כי once אנחנו כבר בתוך אצלנו זה מקלט, כשאנחנו בתוך המקלט אז לא באמת, כאילו, אז כבר לא שומעים, הם לא רואים את הטילים, הם לא באמת יודעים מה זה, פשוט האזעקה עצמה הייתה הפחד גדול. שווה באמת לפעמים לשמוע מה הם חשבו שם בכלל, מה הייתה ממה הוא מפחד? מה הדבר שמאיים עליו עכשיו? הדבר בדיוק. ומה היה ההמשך של זה? כאילו ראית אחרי זה שמשהו משתנה בה, היא לא רועדת יותר? או כאילו, מה קודם קרה? כל כן, אז קודם כל היה רוגע, והדרך אצלנו זה לצאת, זה ממש, אנחנו יוצאים החוצה ונכנסים למקלט, זה גם לא ממש בתוך הבית, הדרך הפכה להיות יותר דקה וחצי, הם הבינו שיש דקה וחצי, הם הבינו שזאת ההתראה, הסכנה היא עוד לא פה, אז הדרך הולכים הרבה יותר רגוע, ונכנסים לממ"ד כבר עם פחות זה, סוגרים ומרגישים במקום בטוח, זאת אומרת, היה מקום להבין מה בעצם הייתה המסקנה, ואיפה שראיתי את זה עוד יותר חזק, זה שוב, וגם להבין שלאט לאט חוזרים לשגרה, הנה גם הגנים וגם בתי הספר, הכל היה לאט, זה בסדר, גם היא, את מתכוונת שזה תהליך, זה בעצם תהליך, קורה פה משהו. כמו כמו שבאותו זמן שהייתה בדרום, היא חוותה את הדבר הזה, הסיקה איזושהי מסקנה, אז גם לאט לאט, ככל שהזמן נהיה יותר המרווחים, ונהיה יותר רגוע, ונהיה יותר מאפשר, אז גם לתת לה את הזמן, לא צריך עכשיו להסביר לה ולהכניס לה את זה פנימה, לאט לאט, ואז כששמעתי את הבת שלי, היא רוצה ללכת פתאום לחברה, אז היא מתחילה להסביר לי, אז אני אלך לחברה, ואז יש את ההזקה, והיא אומרת שההזקה היא בשבילנו, היא אומרת שההזקה היא בשבילנו, ואז ההזקה הזאת אנחנו נדע, ואז אני והיא נדע, יהיה לנו דקה וחצי, והיא כאילו מסבירה לי את זה מחדש, שיהיה לנו דקה וחצי, להיכנס לממ"ד שלה, אנחנו ניכנס לממ"ד שלה, אצלם זה בתוך הבית, כאילו היא לקחה את כל הדבר הזה עכשיו גם בשביל זה, והכל יהיה בסדר, כאילו. אז בעצם אם אנחנו אוספים את הכל, נגיד לצורך העניין, רק השאלה הזאת שעלתה, אז באמת שלב ראשון זה להבין שאין כאן בעיה כרגע. כרגע ההתנהגות היא מאוד מאוד הגיונית. זה שהיו אזעקות וטילים, ואם היא הייתה באזור הדרום, אז היא ממש חוותה את הסכנה. אז זה היקש מאוד מאוד טבעי ובריא, שלא צריך למגר אותו, ולהפך, לעודד את הילד לתחושות הבריאות שלו. הרגשת שיש סכנה, אתה ער לסכנה, פצצה, זה אחד. והדבר השני זה לנסות להבין מה עוד יושב שם, מה באמת הפרשנות של הילד לסיטואציה, כי ברור לנו שהסכנה או שהדבר פה הוא לא ההזקה עצמה, אלא הפרשנות של הילד על ההזקה שקורית. כמו שסיפרת, ברגע ששיניתם את הפרשנות, הילד יכל להקל את זה יותר. אנחנו רק נאמר שההתייחסות היום לדבר הזה כדבר שהוא לא חד פעמי, אבל הוא כן מתעורר משהו חדש, ולפעמים יש התנהגויות שחוזרות על עצמם בבית שלנו, ששם הטיפול הוא טיפה אחר. אנחנו לא מדברות על זה כרגע, אנחנו מדברות על תופעה שהיא יחסית חדשה, שהיא חד פעמית, שפתאום קורה איזה משהו, התנהגות חדשה, ואנחנו מנסות להבין איך להתמודד איתה. אז תודה, אורית. אני חושבת שגם בנוסף לזה לזכור שכבני אדם יש לנו יכולת להתגבר ולהתחדש ומאוד מאוד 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 טובה, ולא כאילו ישר לחשוב מה יהיה, ועכשיו אני צריכה למגר, ועכשיו אני צריכה להפסיק את ההתנהגות הזאת, כי מי יודע עוד לאן זה ייקח אותה ומה יהיה עם הדבר. חווינו פה משהו, בעלי הצליח לצאת מהבית אחרי יומיים, לי לקח שבועיים, כאילו כל אחד בקצב שלו, להיות הרבה יותר מאפשר מהמקום, בכלל כשאני כהורה באה מהמקום הרגוע הזה, שהכל תקין והכל בגדר נורמה, כל אחד ואיכשהו לוקח את הנורמה, אז יש מקום פתוח לדיאלוג, ללהבין, להסביר. שבעצם יש כאלה שזה הקצב שלהם, וזה לגיטימי.
לגמרי, במצב הזה. איזה יופי, תודה על התשובה ותודה על ההסברים. איזה כיף.